מחקרים אומרים שגירושים זה הטראומה הכי גדולה אחרי מוות. זאת אומרת, מוות של קרוב משפחה זה הטראומה הכי גדולה שנוכל לעבור, והטראומה השנייה בחשיבותה זה גירושים. בן אדם שמתגרש מאבד את כל היציבות הכלכלית, את כל הוודאות שהייתה לו. הוא ידע למי הוא חוזר, הוא ידע איפה הילדים שלו גרים, עם מי הילדים שלו נמצאים, מקום עבודה, בית. ברגע שאתה מתגרש, החיים שלך עוברים טלטלה בכל המישורים. עבודה, זוגיות, מערכת יחסים עם ילדים, נכנס אלמנטים אולי של הסתת הילדים, הכל. אתה לא יודע מה יקרה. דבר אחד בטוח, שאם אתה באמת צריך וסגור על ההליך הזה, אתה או את, זה לא משנה, אין פה מגדריות, תלך על זה, ככל שאתה תדחה את זה, אני מדבר בלשון זכר, זה עובד לשני הכיוונים, ככל שאתה תדחה את זה, אתה תפגע בילדים, תפגע בעצמך, ילדים רואים הורים שלא טוב להם, אתה לא יכול לחרטט, אתה לא יכול להגיד, אני פה בשביל הילדים, אני חכה שהם יגיעו לגיל 18, שיהיו בוגרים, זה לא עובד.